אבירת איכות השלטון בקטגוריית הרשות המחוקקת, חברת הכנסת זהבה גלאון. אני חושבת שזכויות האדם בישראל בנסיגה בשנים האחרונות, בשנה האחרונה במיוחד, ממשלת ישראל וכנסת ישראל, בעיקר כנסת ישראל, שאמורה להיות זו שמגינה, שמבצרת את ההגנה על זכויות האדם, היא בעצם היום הגורם המפגע ביותר בזכויות המיעוטים, בכל מישהו אחר. מחויבות של פוליטיקאים לבעלי הון זו בעיה קשה ביותר. אני ראיתי איך הדברים האלה באו לידי ביטוי כשהכנסת חוקקה את חוק הריכוזיות. זה מסוכן, זה בעייתי, וצריכות להיות נורמות מאוד מאוד ברורות ונוקשות. אני מודאגת שהיום הפוליטיקה הישראלית כבר לא סופרת נורמות של מוסר, מה מקובל, מה לא מקובל, מה אפור, מה שחור, ויש זליגה מאוד מאוד מסוכנת לערבוביה של הון שלטון או להתערבבות בין הון שלטון, שמאוד מאוד מטרידה אותי. הגיע הזמן שנשים תתייצבנה, תהיינה משולבות הרבה יותר במוסדות השלטון, ותגידנה את הדברים שיש להם להגיד. נראה לי שהחיים יראו יותר טוב פה. אני מתכבדת להזמין את חברת הכנסת זהבה גלאון לקבל את הדברים. חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מפלגת מרץ, ילידת ליטא, בעלת תואר ראשון בחינוך ותואר שני בפילוסופיה של החינוך מהאוניברסיטה העברית, וכיום דוקטורנטית בחוג למגדר באוניברסיטת בר אילן. חברת הכנסת גלאון פעילה בחזית הציבורית זה שנים רבות ומוכרת בעיקר כפעילה בתחומי החברה והכלכלה. בשנת 1994 נבחרה חברת הכנסת גלאון למזכ"לית מפלגת רץ, אשר ממנה צמחה לימים מפלגת מרץ. בשנת 1999 נבחרה חברת הכנסת גלאון לראשונה לכהן כחברת כנסת מטעם מרץ, ושימשה יושבת ראש הסיעה בכנסת עד סיום כהונתה בשנת 2009. בשנות פעילותה בכנסת הייתה חברה בוועדת החוקה, ועדת החוץ והביטחון, בוועדת הכנסת ובוועדה לקידום מעמד האישה. חברת הכנסת גלאון חוקקה שורה ענפה של חוקים להגנה על זכויות אדם, זכויות נשים ולהגנת זכויות מיעוטים ומגזרים מקופחים. בשנת 2001 הקימה את ועדת הכנסת למאבק בסחר בנשים ועמדה בראשה כשבע שנים. נוסף לפועלה בתחום החקיקה, הגישה חברת הכנסת גלאון כמה עתירות חשובות לבגץ, ביניהן עתירה לחשיפת הפרוטוקולים של ועדת וינוגרד לבחינת אירועי מלחמת לבנון השנייה. חברת הכנסת גלאון חזרה לכנסת במרץ 2011 ובפברואר 2012 נבחרה לראשות מרץ. כיום היא חברה בוועדת החוקה של הכנסת וכן בוועדת הכספים. בנוסף לקידום היעדים הפוליטיים לשמם נבחרה, חברת הכנסת גלאון נאבקת למען הנחלת נורמות של תקינות שלטונית, לחלוקת משאבים צודקת, לוקחת חלק בולט במאבק לפירוק הריכוזיות במשק, וכן יזמה רפורמות במערכת המיסוי לצמצום אי השוויון. היא פועלת להגברת הרגולציה והאכיפה בשוק ההון, כמשתקף מחוק התספורות שיזמה ואשר התקבל בכנסת בשנת 2012. חברת הכנסת גלאון הינה מחברות הכנסת הפעילות ביותר, והיא פועלת ללא לאות לקידום האינטרס הציבורי בתחומים רבים ונרחבים. בהוקרה על פעילותה הציבורית רבת השנים, על מאבקיה למען שינוי חברתי, על הגנה על זכויות האדם והאזרח, על המלחמה בריכוזיות ובטייקונים למען צמצום הפערים הכלכליים, על פועלה למען השוויון בין כל בני האדם, על פעילות פרלמנטרית נמרצת ובלתי מתפשרת, על כל אלה מוענק לחברת הכנסת זהבה גלאון אות אבירת איכות השלטון בקטגוריית הרשות המחוקקת לשנת 2014.